אנשים שואלים אותנו כל הזמן, מה אנחנו עושים ביום יום חוץ מלטייל? אז הנה מה שאני עושה ביום יום. פה על הדשא הזה, ועל הדשא שם ממול אני יושב וקורא וחוקר וכותב תיאוריות. אבל לא סתם אני עושה את זה דווקא כאן, אני עושה את זה פה בגלל המבנה המרשים הזה. המבנה הזה זה הספרייה הלאומית של ויקטוריה, המחוז באוסטרליה. וכמו שאתם רואים, הוא כל כך מרשים. רק לבוא לכאן, כבר אתה רוצה להתחיל לכתוב תיאוריות, ללמוד ולעשות, לשנות את העולם שכזה. אז בואו ניכנס פנימה ונראה מה יש לנו בתוך הספרייה הלאומית של מלבורן. הנה אנחנו עכשיו בעקומת הכניסה של הספרייה. פה יש לנו את האזור שמותר לדבר בו בעצם, לעבוד עם האינטרנט, סקייפ. הרבה פעמים אני מדבר עם אנשים בסקייפ מהספרייה הזה כאן, וכשרוצים לעבוד יותר ברצינות אז יש פה חדרים קטנים כאלה, חדרי שקט כאלה שאני אוהב לעבוד בהם. ועכשיו נעלה למעלה. הנה הקומה הראשונה של הספרייה, בואו איתנו, ואנחנו עכשיו נראה איפה בעצם אני עובד. יש לנו פה חדרים מאוד גדולים, סוגל ככה לגודל של הדלת, מגניב כזה, הכל כזה ויקטוריאני, מגניב מאוד. זה החלל הראשון, כנס פנימה, בעיקרון זה חדר שקט, אסור לדבר בו כל כך, אז רק נראה כזה מבחוץ. הקומה הראשונה של הספרייה, אפשר להשאיר את פה, לחבר את המחשבים, לעבוד באינטרנט כמובן. עכשיו הגענו לשיא בעצם של הספרייה. זה בעצם עם כיפה ענקית כזאת, כמו בבית הלבן, או כמו בהוגוורטס, שם בהרי פוטר בעצם. ופה זה מין חדר שקט כזה מאוד רציני שבו עובדים. מאוד מאוד מרשים, שימו לב. שיא הספרייה בעצם. יש פה ספרים עתיקים לפני 200-300 ויותר שנה. עד כבוד יש במקום הזה.